רבנו אומר שעל המצח של האדם כתוב לפי הסדר כל האלף בית. ואילו אצל האישה גם כתוב אלף בית, אבל הפוך. אם לנו יש סדר מימין לשמאל, אצלה זה מימין, משמאל לימין. ולכן הרבה פעמים שהבעל אומר לאישה איזה משהו, היא שומעת בדיוק הפוך למה שהוא אמר. צריך להבין למה היא שומעת הפוך. כי סדר האותיות שלה הפוך. לכן כל האותיות מתבלבלות, הכל מגיע, הכל מתבלבל. כמה מחלוקות, כמה מריבות וכמה אי הבנות קורה בתוך הבית בגלל שלא יודעים את הסוד הזה. אתה התכוונת להגיד על משהו, ציירת מציאות בציור מסוים, היא שמעה בדיוק הפוך ממה שאתה אמרת. ואז הבעל, שהיא אומרת את זה לבעל, הבעל מיד מקפיד עליה. אה, למה את אומרת שאמרתי הפוך? אבל צריך להבין למה היא אומרת הפוך ממה שאמרת. כי סדר האותיות אצלה הפוך. אצלך זה מימין לשמאל, ואצלה זה משמאל לימין. אז האותיות מצטיירות הפוכות. ומכאן נלמד כלל מאוד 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 גדול. קל לנו יותר להסתדר עם אנשים שאנחנו מאותו שורש נפשי ורוחני, ואז ממילא מבינים אחד את השני. אבל בעל ואישה זה שני שורשים שלא רק שהם לא מאותו שורש, הם בדיוק הפוכים. כמו שאמרנו, הוא מדבר מימין לשמאל והיא שומעת משמאל לימין. מה עושים על זה? סבלנות. הרבה סבלנות, הרבה הבנה שאנחנו לא מבינים אחד את השני בגלל, לא בגלל שמישהו מאיתנו טעה או מישהו מאיתנו דיבר שלא לעניין. אלא הרבה פעמים אנחנו לא מבינים בגלל שהנשמות כל כך שונות במהותם וזה הפוך. כמו שאמרנו, אנחנו מדברים מימין לשמאל והיא שומעת משמאל לימין, אז הכל מצטייר הפוך. ובאמת לדעת שעל ידי סבלנות זוכים לעלות מעל האותיות. מעל האותיות זה מקום האחדות. ואז אפשר להגיע באמת להבנה עצומה ונפלאה. אבל לפני שאנחנו מגיעים להבנה הזאת, צריך להפוך את סוד היפוך האותיות. תמיד לזכור, אתה שומע הפוך ממה שהיא התכוונה, והיא שומעת הפוך ממה שאתה התכוונת. ואז נכנסים למחלוקת. קצת רגיעה, קצת סבלנות, ואז עולים למקום שמבינים אחד את השני. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.